אם השבת היא המגנה על העברים. מחק להם את זכר השבת. שבת שלום. שלום שבת. משהו בכישוף של ג'דפרי השתבש. מה זה, מה הולך פה? טוב, אין לנו זמן. אנחנו נלך לבית כנסת, אנחנו צריכים למצוא ילדה בשם ענבר, והיא תעזור לנו לפתור את זה. הרסיסים של הגביש התפזרו סביב גרעין של שבת שנותר בעולם. גרעין שמקיים את העולם ומגן על העבריים משעבוד. יצאה שבת, או שבתוך הבועה הזאת עדיין שבת? זה כאילו הזמן נעצר כאן עכשיו. אנחנו חייבות לעשות משהו. אריאלה ג'ונסון, מהסוכנות לניטור וניטור פעילות מיסית. אנחנו חייבות למצוא אותה. מצאת השבת, אני כל הזמן בטלפונים, אנשים לא זוכרים מה זו שבת, כאילו השבת נעלמה חס ושלום. וזה כזה נורא? זה איום ונורא. השבת זה הבסיס הרוחני לעולם. אם אין שבת, אין עולם. הרסיסים לא התרסקו כפי שחשבת, רק התפזרו. השבת לא נעלמה עד תום, על כן לא תוכל לפגוע בבני ישראל עדיין. ענבר פה? אני לא מרגיש שאתה... את תרגמת את הקוד של הסרקופג? כן, אני ואבא שלי בנינו אלגוריתם לפענוח צפנים. איפה האלגוריתם הזה? בבית שלי, במחשב של אבא שלי. אני צריכה שתקחי אותי לשם עכשיו. חיליק, אתה בידיים טובות. אני אחזור. אוי, יש טוב. אבל סבוד, הייתי מעדיפה להתעלף. זה מה יש. אוי, תודה רבה לך. מה זה? מה קרה לו? מה קורה, אדוני? אדוני? אימא'לה. מה קורה? מה זה? זה מוזר. אולי זה אפרסבוד? אולי זה עוד כישוף חרטומי של ג'דפרה. רגע, בואו נחשוב על זה. רגע, קידוש. מה? בתוך הבועה יש שבת ובחוץ לא. כנראה בגלל שכל שבת בעולם מתרכזה לי כאן, הוא לא יכול לאכול כאן בלי קידוש. אולי זה העניין. אז כל זה קרה לו בגלל השבת? לא הבנתי כלום. הוא חייב לשמוע קידוש, אסור לאכול לפני קידוש. יש יין איפשהו, ראית? אם אני עוזרת לך, אני רוצה לדעת מה באמת קרה שם במוזיאון. היו לנו כל מיני רמזים, ובסוף גילינו את המגילה הפרעונית, שמתוארכת ב-3500 לפני הספירה. בלך יציאת מצרים, לא? נכון. ומה שראינו זה שכתוב במגילה שהחרטומים הבינו שהם לא הולכים לנצח את העבריים, והם כבר התחילו לתכנן את הנקמה שלהם. נקמה? החרטומים הצליחו לחשב מתי הולך לקרות האירוע האסטרונומי שהיה אתמול. ג'דפרה, גדול החרטומים, ניצל את זה כדי להתעורר וכדי להטיל את הכישוף שלו. ואני הייתי אמורה לעצור אותו. אוקיי, הבנתי. לא נראה לי אני אצליח להסביר להורים שלי אותך, אז תחכי לי פה ואני שנייה חוזרת. השבת הארורה היא זאת ששומרת על העבריים מהשעבוד. נמצא את הרסיסים ונשמיד אותם. אבל הלך המון. היכן נמצא אותם? הסר דאגה מלבך. פתח נא את ספר י"ג עמוד ש"ש. מרוקן מכוחך בצערי היום. חש חלש פתע פתאום ואין עוזר.
קנה לך את שיקוי העוצמה פתאום ורעמסס וראה כי טוב. נרקח מחרקים טבעיים בלבד, ניתן לקנות אצל הנח המון הראשון, היושב בארמון. לא הייתי מאמין אודותיך. חלש הייתי ונבער, גם אנוכי נפלתי בתרמית הפירמידה. פתח את ספר י"ד, עמוד שין רש י'. כל הכבוד, הנח המון. רגע, אולי יש כאן עוד בעיה. כדי לצאת ידי חובת קידוש, צריך שהוא יהיה במקום סעודה. במקום סעודה? אם את עושה קידוש ולא אוכלת אחרי זה את הסעודה במקום הזה, לא יצאת ידי חובה. אבל בשבת בבוקר, הרבה פעמים יש קידוש בבית כנסת. ולא זכור לי שאוכלים שם. יש באמת פוסקים שאומרים שחייבים לאכול לחם, אבל רוב הפוסקים אומרים שאפשר לאכול מזונות בגודל וכמות של כזית. טוב, אז אני רצה לחפש יין ומשהו שמברכים עליו מזה. מהר, מהר, מהר. זה פרויקט שאני ואבא שלי עבדנו עליו. אבא שלי מומחה בקודים, אבל מאז שהמלחמה התחילה הוא דרש לחזור לקרבי, ומאז אין לו כוח כל כך. לא משנה, פיצחנו כאן מלא צפנים ארכיאולוגיים, וכשעברנו לפה, אני שמעתי על הסרקופג הזה ותרגמתי אותו. תסתכלי. מדהים. אני אמרתי בארגון שאנחנו צריכים מחלקת סייבר, הארגון שלנו מאוד מיושן. אני צריכה שתתרגם לי את הספר הזה. מה זה? הספר הזה כותב את עצמו. הוא לא המכשף הראשון שאני רואה שעושה את זה. יש להם מין עניין כזה של לכתוב את הדברים שהם עושים לזיכרון עולם. זה נפל לו כשהיינו במוזיאון, וזה הדרך היחידה שלנו לגלות מה הוא מתכנן לעשות. הוא נראה נורא, חייבים למהר. מצאתי את אלו, אבל לא מצאתי יין בשום מקום. טוב, בעיה אחת כבר פתרנו. אולי נעשה קידוש של חלות? נכון, אבא שלי סיפר לנו שהוא עשה את זה בשבת בעזה. קידוש על חלות טוב רק בלילה. בבוקר, מי שאין לו יין, מקדש על חמר מדינה. חמרה בארמית זה יין. חמר מדינה זה משקה שחשוב כמו יין באותה מדינה. אולי ראיתי משהו מקרר. שנייה. אם אין יין, עדיף לקדש על משקה חשוב שיש בו אלכוהול, כמו בירה לבנה, אבל אם אין, אפשר לקדש על כל משקה חשוב שרגילים להגיש לאורחים. ראה, ג'טפרה, הרסיסים שהתפזרו ככל הנראה ישנים עתה, חלשים. אך הם יתעוררו, וכאשר יקרה הדבר, כוח הכישוף הטמון בהם ישאיר רושם בעולם. אתה הנך היועץ המצויר, החכם ביותר בתבל. והיחיד, יש להניח. נמצא את הרסיסים ונשמיד את העבריים. ובינתיים ננום תנומה קלה. ג'טפרה ניסה לרסק את 7 חלקי השבת, 7 הרסיסים. רגע, אז לפי מה שמתואר כאן, הרסיסים התפזרו, אבל הם לא הושמדו. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו עוד סיכוי. תקשיבי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה למצוא את 7 הרסיסים לפניו, לחבר אותם, והשבת תחזור. רגע, אם לא נמצא את הרסיסים האלה? אני לא יודעת, אבל אם השבת תיעלם, שום דבר לא יעצור את ג'טפרה, ואנחנו חייבות למצוא את הרסיסים לפניו. הספר עכשיו לא כותב, וזה אומר שיש לנו עוד זמן. יש לך כאן טלפון? כשר. אם הספר ממשיך לכתוב את עצמו, תתקשרי אליי. בואי, אני עובר אותך הביתה.
מיץ תפוזים, זה חמר מדינה? בשעת הדחק כמו שלנו, כן. מהר, תנו לו את המיץ. על כן, על כן, ברך, ברך, עדו, אדוני, את את יום השבת, יום השבת, ויקדשהו. ויקדשהו, ברוך, ברוך אתה, אתה, עדו, נאי, אלו, אינו, מלך העולם, מלך העולם, שהכל שהכל נהיה בדברו. סלח לי. היו עוקבים, אז ג'אד אפרה, המכשף הנורא, מנסה להעלים את השבת. מסתבר שהשבת היא לא רק יום מבאס, היא מגינה עלינו. אפשר לחשוב שאת באמת לא רוצה להחזיר את השבת. בואי נגיד את האמת, כל ההגבלות האלה של שבת, אסור לגעת בטלפון, אסור לנסוע באוטו, זה קצת כזה, יודעת, כאילו אני מרגישה כמו כלב. מה זה? הנחמון. אחד הרסיסים מתעורר. הוא יהיה שלנו בכל מחיר. אז בעצם כדי לנצח את המכשף הזה ולהחזיר את השבת, אנחנו צריכים למצוא את הרסיסים האלה, חלקי השבת. התרגום האחרון שיש לי מראה שרסיס זכור הופעל. זה הדפור בעקבותיו. מתחמם. מתחמם, תמשיך. חילי, קדימה, נו. לימוד התורה פועל בעולם, הלימוד שלנו פועל. אנחנו מצליחים להאיר את הרסיסים, אז בואו נלך ללמוד. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. כל דת וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזה מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה